טוב, חברים, המנכ"ל שמעליי שלח לנו כמה משימות לעשות. והמשימה הראשונה שלנו היא לשווק את הקבוצה בבית הספר. והייתי רוצה לדעת איך אנחנו נשווק את זה. יש רעיונות? בכלל לא. אם אין לכם רעיונות, אז אולי לי יש רעיון. אולי נמשיך להלאה. יש את הרעיון השני. אולי זה צח שיווק באינטרנט. למשל באתרים אחרים, באתרי טיפוד, ביוטיוב, לשלוח את הסרטים שלנו כאילו... כן, אנחנו יכולים לעשות את זה. כן? טוב, יש לך רעיון אתה גם לשווק את זה שלנו באינטרנט? יכול שתפרסמו את זה בכל מיני מקומות, לא משנה איזה, אז יהיה לכם את הפרסום כדי שיגיבו לכם. בינתיים הרעיון הפרסום הוא יכול להיות הצלחה. פיתוח התוכן. איך נפתח את הרעיון יותר? לפתח את התוכן זה... בואו נראה איך נוכל לפתח אותו. שמע, איפה ניקח מגוגל? יש מלא מקורות מידע, צריך לפתח מקורות מידע. ננה? כן, מכל מיני. לחפש מידע חדש. ולנתח אותו, לדבר עליו. כמו איזה מקורות? בסדר, מה? טוב, שלום חברים. קודם כל, אני רוצה לשאול מה אתם אומרים על הפרק האחרון שאנחנו יצרנו. אני מבקש להתייחס גם לאיכות של העשייה שלנו וגם לאיכות התכנים וגם להתנהלות של הקבוצה שלנו בכלל, מה אנחנו עשינו. אתה היית רוצה לעשות את הסרט על אקשן אבל לא מסוג אלימות? אפשר לעשות את זה, כן. אבל יש לי תוכנית מסוימת. התוכנית הזאת היא בשלבים. שהשלב הראשון שלה זה ישיבת ניהול. השלב השני שלה זה ישיבת אקטואליה, דיון אקטואליה. ורק אחרי שתי שלבים האלה אפשר לעבור לאקשן, כלומר אפשר לקום ולהתחיל להסתובב. למה אנחנו לא יכולים לבטל את התוכנית שלך ולעשות את התוכנית שלנו? למשל, אנחנו יכולים לעשות אקשן, לקלל, סמים. אני כבר אמרתי את זה כבר אולי יותר מ10 סרטונים שלנו, אבל באמת נכשלתי בכולם. בכל זאת למה לעזור אתה לא מקשיב לי, זה באמת נמאס לי. קוסטה, לדעתי אפשר לדלג על כל השלבים האלה, לא לעשות אותם. לדעתי אפשר לעבור ישר לעניין. אנשים אוהבים לשמוע יותר על מפורסמים, על מה שקורה בזוהר, על לכלוכים, על שקרים. לדעתי זה יהיה יותר מעניין. כן, אבל אני לא באתי לפה כדי לפתח את הנושא של רכילות. אני באתי לפה כדי ללמד אתכם תקשורת, כל תחום התקשורת, גם ללמד אתכם מושגים בקולנוע, גם בטלוויזיה, לנהל את הדברים. המטרה העיקרית שלי שאתם תלמדו את זה בצורה איכותית, ורק אחר כך מעניין אותי מה הצופים יחשבו ועד כמה העניין שלנו והפרויקט שלנו יהיה פופולרי ומפורסם, וכמה אנשים ומאיזה סוג יאהבו את הפרויקט. העיקר זה חינוך. קוסטה, אני אומר לך, הבחורה היפה הזאת צודקת. למה אתה לא מקשיב לו? אנחנו יכולנו להיות מפורסמים ככה, אנחנו יכולים לעשות עדיין זה. זה עדיין לא מאוחר בשבילנו. תעשה את זה בבקשה, אני אומר לך. אבל תבריז, אני באמת אשמח להתחיל איתכם תחום של אקשן שזה תנועה. אבל קודם כל אני רוצה להפעיל את הראש שלכם לכיוון הנכון. וזו המטרה בשבילה אני מפתח תחום של אקטואליה. כי ברגע שאתם תתחברו לאקטואליה, תדעו מה קורה בארץ ובעולם, תדעו איך לנתח את זה בצורה נכונה, אני אהיה בטוח שאתם יכולים לעשות גם אקשן נכון. אם אתם לא תדעו, לא תתחברו למציאות, אני לא בטוח שאתם תשתמשו בידע שאני נותן לכם בצורה נכונה. וזו הבעיה העיקרית.
וזאת הסיבה שאנחנו קודם כל מתחברים למציאות, ורק אחר כך אנחנו עוברים לאקשן. דבר נוסף, אנחנו צריכים ללמוד לעבוד בשיתוף פעולה. עד עכשיו אנחנו לא מצליחים לעשות את זה בקבוצה גדולה. תכף אנחנו כבר נקום ונתחיל לזוז, וזה התחלה של אקשן. יש לנו עוד חצי שנה לפנינו, אנחנו לומדים רק חודשיים, 10 פרקים, כל חודש 4 פרקים. אז יהיה טוב. בסדר. עכשיו להיום אנחנו מילאנו את המשימה שלנו של ניהול ותוכן, דיברנו קצת על תוכן וגם קצת על ניהול, ואני בעצם הפקתי לקחים שלי, מה אנחנו צריכים לעשות בהמשך. עכשיו אנחנו עוברים לתחום של אקשן. מה הכוונה תחום אקשן? אנחנו מתחילים ללמוד איך לשחק בתנועה ואיך לצלם בתנועה. זה שורה של, אנחנו נבצע שורה של תרגילים כאלה, ואז אנחנו נתקדם, אנחנו פשוט אחרי חודש אנחנו כבר נדע גם תוכן וגם תנועה. ואז אנחנו נתחיל לשלב את זה, כך שבסוף השנה אנחנו נגיע כבר לתוצאה מאוד מאוד סבירה. אז מצלמה עכשיו, אנחנו עוברים לתרגיל של צילום של תנועה. מצלמה עכשיו נשארת, אני קם. אז מה את אומרת, מעניין אותך בארץ ובכלל, במה את מתעניינת? מפורסמים על עולם בידור ועל תקשורת. הוא משחק עיתונאי, שיש בו גם דברים שליליים וגם דברים טובים. ולפעמים הוא הופך לשלילי. ויש לנו עוד חצי שעה לפנינו, חצי שנה, סליחה.